Good morning, everybody. Hello, Adiga. How are you? I have a customer. He's מאוד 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 באדם חכם ומשונה קצת. הוא היה גם בטלוויזיה. הוא מפורסם בעיקר בליבוש שלו. שלום לך. היי. מה נשמע? אלחמדולillah. תגיד לי, אתה... נכון, אני זיהיתי אותך כשעלית למונית. אכן כן, מאשר. נכון? בהחלט. ומה אני אמרתי לך? אמרת לי שראית אותי בטלוויזיה בכתבה על הלבוש. זכרת את כל מה שאמרתי, את מה שלא אמרתי, ונתתי לך מחמאות על הזיכרון שלך. נכון? עכשיו, הליבוש שלך, אתה אומר שמי שלא ראה אותך בטלוויזיה, אתה מתלבש מאוד משונה. הנה, זה למשל זה המכנס, אפילו גם התיק שלך קצת משונה, נכון? הוא מקרטון כזה. תשמע, משונה זה... אבל אחרת. כן, עכשיו, אתה אומר כל מה שאתה לובש עכשיו, היום, אתה לא לובש אותו למשך שנה. כן, כן, זה מחזור של שנה, כל שנה אני מחדש. כן? כן. כן, אולי אפילו, תשמע, יש לי כל כך הרבה בגדים שגם אני לובש אותם פעם ב5 שנים. אבל בעיקרון אני משתדל לגוון, כל יום תלבושת אחרת. כן. כל יום פריטים אחרים. ואם זה חוזר על עצמו, זה רק אחרי שנה. תגיד לי, עכשיו, זה גם בליבוש או גם בתכשיטים כן, הכל, כל מה שנקרא, גם האקססוריז. כן? בטח, מה? לבוש זה כל מה ששמים על הגוף. הבנתי. ככה אני למדתי. מה ששמים על המיטה זה כבר לא לבוש, זה הלבוש של המיטה. אבל מה ששמים על הגוף, מה שמחזיקים על הגוף, זה מה שנקרא לבוש. ואיך קוראים לך בישראל? לי קוראים בפועל ישעיהו, כשם הנביא. אבל מי שמכיר אותי קורא לי איש. ככה מכירים אותי בעבודה, ככה מכירים אותי בכל מקום. יפה מאוד, יפה. תגיד לי, נכון? הנה אתם שומעים, בן אדם מאוד מאוד אינטליגנטי, חכם. יש לו סטייל, הוא יודע להתלבש. תגיד לי, שמעת פעם על הצ'רקסים? על הצ'רקסים? כן. כן, בהחלט. מה זה צ'רקסי? צ'רקסי זה עם. מאיפה הם באים? עד כמה שאני יודע מהקפקז. יפה מאוד, יפה. ואתה מכיר שיש פה כפר צ'רקסי? יש כמה כפרים, אני חושב. כן, ומה השם שלהם, אתה יודע? וואלק, אני יודע שהם בגליל העליון. יש אחד בגליל, נכון? אבל שאני מיד אשלוף לך את השמות, כן. יכול להיות שיהיה לי קשה. אבל... ריחניה. ריחניה, נכון. ויש בגליל תחתון גם עוד כפר, שהוא יותר גדול. איך נקרא? כפר קמא. אתה לא היית אף פעם בכפר צ'רקסי? לא, אתה צ'רקסי? כן. לא. הנה, אתה רואה את זה למשל הסמל? זה עם האיכות? אתה רואה? פה, זה תסתכל פה. כן, אני רואה את הלבוש, זה מזכיר את הלבוש של הקפקזים אחרים. נכון, זה הלבוש של כפר צ'רקסי, וזה סמלים, אתה רואה? אדיגה זה כל הסמלים האלה. אז אתה... הצ'רקסים הם מוסלמים. נכון. אני מקווה שאתה אין לך בעיה עם מוסלמים. לא, ברוך השם, לא. אתה בן אדם... אנחנו אומרים, כולם נבראו בצלמו של האל. בדיוק. נכון? נכון. אז מתי תבוא לבקר אותנו? בכיף. יש לנו מוזיאון. בכיף, אני אשמח מאוד לבוא. אתה מוזמן, תבוא. זה מאוד מעניין אותי. בכלל, אני מאוד מתעניין בתרבויות של הקווקז. כן? כן. זאת אומרת, אני כרגע בפועל התעניינתי יותר ביהודי הערים. אתה מכיר את שמעת על העדה הזאת היהודית שנקראת ברוסית גורסקי ויהודי הערים. זה, כאילו יש קפקזים, יהודים קפקזים, ויש את יהודי הערים, שזה עדה עוד יותר סגורה. והם מקיימים הרבה מאוד מהמנהגים האופייניים לעמים של הקפקז. גם הריקודים, גם המאכלים, גם המוזיקה, התלבושות. זאת אומרת, מאוד מושפעים. קפקז זה אזור מאוד מעניין. אתה המקצוע שלך מרצה, לא? כן. מרצה מה?
אני מרצה לעיצוב. מרצה לעיצוב. כן. עיצוב מה? בגדים? מה? אני בתחום הכללי של העיצוב. זה כולל בגדים, תכשיטים, בדים, רהיטים, כל מה שצריך לעצב אותו בשביל לייצר אותו בתעשייה. אתה נותן הרצאות? כן. כן? אתה נותן גם הרצאות פרטיות? כן, בהחלט. אני, מה שנקרא, כל מי שמעוניין בידע שלי, אז מרחבה, מרחבתן. אז יפה מאוד, אני אפרסם אותך בפייסבוק, ואם בכפר שלנו, בצ'רקסים, ירצו להזמין אותך להרצאה. בכיף. אני אשמח לבוא, אני אקח ממך את הטלפון, ואז אני אפרסם, וזהו. אני זורם, אתה רואה, אני כבר עכשיו יש לי שאלה, סתם, מחר מה תלבש? אתה יודע כבר? בטח, אני מארגן כל שבוע מראש. מה תלבש מחר? תראה, אני כל שבוע... איזה צבע? הצבעים מאוד דומים לצבעים של היום, אבל בווריאציה. אני עובד כמו במוזיקה, אתה יודע, במוזיקה זה תמיד כאילו יש כאילו מנגינה בסיסית, ואז עושים על זה וריאציות. אתה יודע, אם זה בזמר עממי, אז יש כאילו מנגינה בסיסית, והזמר מאלתר, כן? על בסיס המנגינה. אז אני משתמש בצורה יותר, מה שנקרא, של מנגינה שלא מאלתרים אותה, אלא שבונים אותה מראש. אז אתה רואה, המכנס גם יהיה משובץ, אבל במשקל אחר. הז'קט גם יהיה בפסים, אבל במשקל אחר. אני חושב גם את העניבה שלך, נכון? הכל. הכל משונה. זה לא משונה, תראה, אני לבוש כמו, זה מה שנקרא סגנון לבוש אירופאי. יפה. אני לא לבוש, אני לא מתחפש. אני לא לבוש כמו סיני או אינדיאני. נכון. אתה אוהב ככה להתלבש. כן. כאילו, המילה לזה, המקצועית, ללבוש כזה... אבל זה מושך את האנשים תשומת לב. זה נקרא לבוש אקסטרווגנטי. אקסטרווגנטי זה מילה בשפות האירופאיות, בלטינית. אקסטרה זה בנוסף, מחוץ להם. ווגנטי זה משהו שאפשר למדוד, לשקול. זאת אומרת, אני מתלבש ככה שזה כבר מחוץ לסקאלה של הסרגל. הבנתי. אקסטרווגנטי. תגיד לי עכשיו, אני רוצה ללמד אותך שיר קצר בצ'רקסית. נראה אם אני אקלוט. אני רוצה שתזרום איתי. אבל זו שפה אחרת לגמרי, שאין לי אליה שום ממשק. כן, אתה רק... הצ'רקסית זה שפה על איזה משפחה של שפות זה חשוב. זה שפה... או שזו שפה נפרדת. אף אחד בעולם לא יכול לדבר. זה לא קרוב לשפות הטורקמניות? כלום. זה אותיות רוסיות, אבל הוספנו... לא, אבל השורשים, אין לזה איזה שפות שכנות, שפות... לא. נגיד כמו ערבית ועברית? לא, אין קשר בכלל. עכשיו תקשיב, ככה זה. יאללה. זה שיר ששרים אותו או מדקלמים? זה סתם שיר כזה, העיקר שתגיד משהו בשביל הקטע. יאללה. אדגה קויר מנפה. עוד פעם. אבל יותר לאט. כן, תראה. אדגה קויר מנפה. אדגה גויר מנפה. איווה, ככה. עכשיו, בקצב. מה זה המשמעות? אדיגה זה אנחנו. הצ'רקסים הם עם אדיגה. זה השם בצ'רקסית. צ'רקסי זה... צ'רקסית קוראים לזה... העם, אדיגה הם בצ'רקסית. אנחנו אדיגה, באים מאדיגיה. מקווקז יש חבל שנקרא אדיגיה. אז אני עכשיו, אדיגה קויר. קויר זה כפר. כן? בצ'רקסית קויר זה כפר. אוקיי. מנפה מואר. אז זאת אומרת, אדגה מנפה, הכפר הצ'רקסי מואר. אז ביחד ככה, אדגה קויר מנפה. יפה. לא, אתה צריך לשיר. אדגה גויר מנפה. יפה. עכשיו, מה אתה רוצה להגיד לצ'רקסים, שישמעו אותך, שיראו אותך? אני רוצה להגיד להם שזה עם שמסקרן אותי מאוד, והייתי רוצה לדעת יותר. אז אתה מוזמן לכפר כמה, יש מוזיאון, יש בחור מאוד מאוד נחמד שהוא אחראי שם, הוא ישמח מאוד לארח אותך, ותבוא ותבקר אותנו ותתן לנו את ההרצאה,
בכיף, יהיה נראה בסדר. לי שאתם תיתנו לי הרצאה. אנחנו גם, וגם אתה, הכל יש שלו. אני אבוא למפגש, בכיף. אבל אתה יודע, אני לא נוהג. אז יהיה... צריך יהיה לבוא לקחת אותי ולהסביר. גם הטלפון שלך סגנוני? לא. יאללה, תודה רבה. בכיף. ביי.